מה עם הזאת שם? לא יודע. לא כזה הטעם שלי. אין לנו הרבה היום לדבר. לא. מה עם הזאת שם? אה, זאת חמודה. כן. אני יכול לראות את זה קורה לגמרי. כן. אתה יודע, התחלתי לצאת עם מישה עכשיו, נטע? אז כבר בדלת השני אומרת לי שכאילו, היא חושבת... מה? יש שיחה. באמת דברים לא קורים סתם, זה לא משהו שהוא לגמרי. אני חושבת כמו שאלת ככה, זה... כן. הלו. היי. היי. תמיר. מיכל. מה, את מוקדם? מה את עושה פה? יש אפי אואר ואנחנו עובדות כאן קרוב, אז... וואלה, מה את עושה? אני HR ב... אני רץ הכנסת, כאילו. וואלה. מה אתה, ימין או שמאל? כן, הבחירות עכשיו. אני... לסגור את העגלות. מה זה? שאלת מה המצע שלי. לא, זה לא מה ששאלתי. אוקיי, תקשיב. מה הבעיה של ישראל? אנשים שהם נגד ישראל. אוקיי. אנטישמיות. נכון. מה יוצר אנטישמיות? עגלות, רק עגלות. אתה חושב שלמישהו אכפת מהפלסטינאים? אף אחד בעולם לא שם זין על פלסטינאים, כמו שלא אכפת להם מה קורה בסוריה. אתה יודע, באפריקה אנשים מתים כל יום מצמא, את מתקלחת 6 שעות, אין, אני בלי מקלחת קרה בבוקר לא מתעוררת. אין מה לעשות, אני צריכה... וישקר, שטף קר, אז אני מתעוררת. זה בסדר, כי ככה זה בני אדם, אכפת להם מעצמה. אבל אם איזה יהודי צועני רימה את אמא שלה, מכר לאישה שהיא באה בזקנים, קוסמטיקה, שקרית, ועוד אחרי זה קורה לעצמו, העם הנבחר, אתה אומר לעצמך, סמק, היהודים האלה. ידעתי שלא שונאים אותם סתם. אם לא היה עגלות כבר מזמן האנטישמיות, הייתה מתה. אף אחד לא שונא היום ב-2019 סתם עמים, מבוא איזה האנס, יהודים ליער! היו אומרים לו, יאללה, זן מכאן קרלוס, תחזור ליער, מה באת לחפור לי עכשיו בראש? אף אחד לא שתף עם זה פעולה. אבל אין מה לעשות, אנחנו ממשיכים למכור שיט בעגלות, ממשיכים לייצר שנאה. את בוחרת בי, אני בא, נכנס לאופיס, סוגר את העגלות, מתפטר. אף אחד לא מדבר איתך על זה אחר כך. אבל למה שונאים אותנו? כי אנחנו משקרים כל הזמן, ואז אחרי זה גם חושבים שזה עושה אותנו יותר חכמים מהם. זה שהם ממשיכים לסמוך עליך שלא תשקר להם, למרות שאתה יהודי, זה עושה אותם יותר טובים ממך, לא פחות. מבינה? טוב, תקשיב. עכשיו, זה גם נדבק לנו לנשמה של המדינה. כולם פה עגלות בלב ופנימה. איש איש לעצמו, יהודי ליהודי גוי. זה פוגע בכלכלה, אנשים לא יודעים מי לסמוך עם הכסף שלהם. מחזיקים אותו קרוב, תורבים. וואה, זה אין החזרים. אתה צריך היית צריך להגיד בקשה, בחו"ל. לחו"ל, אתה קונה מכונת גילוח, שם אותה בביצים, בפנים של המוכר, שומר איתו על קשר עין, מחזיר לו, הוא מחזיר לך את הכסף. הוא משער שזה מה שהיה צריך לקרות. הוא אפילו לא שואל אותך, why did you lead-ball it on the stack checks? הוא לא שואל אותך כלום. זה בסדר, אני עשיתי את זה מלא פעמים. איך זה קשור לעגלות? רק הכל קשור לעגלות. לעגלות ולאופציות בינאריות, המסריחים האלה, עושים למכור לך את זה כאילו הם בהייטק. אח שלי, לא מרמים זקנים בהייטק, אתה עגלות גם. רק שאתה לא אחרי צבא, אתה עגלות של אלה שנזכרו מאוחר שאין להם מקצוע, הם הולכים לעשות קצת יהדות התורה על אנשים, על החלשים. אוקיי. פשוט, לא בוגר, לא בוגר מה שאת עושה. אחי, ראית את זה? אז היה. אחי, איזה הזיה. כאילו, בנות 16. מה, את ילדה קטנה, תגידי שאת לא בעניין, אני באמת, כאילו... זה די מתנשקות. וואו, כמה את יכולה לשאיר, הבנו את המסר. כל הגוף עליה, זה מה זה? למה את עושה את זה? לופתת אותה, זה לא רומנטי שמישהי מחויבת לדחקה. זה לא אמין. היא מחויבת לדחקה מאוד. תן את החוק. הלכתי. פשוט תשוקה. את לא צריכה לתפוס לה בשיער. אוקיי, אז את לא בקטע של העגלות. שיזה. אני משמור. למה? עד מתי תמשיך עם הדבר הזה? אשכרה שכרה אולם, אחי. אוי, זה אפילו לא הגיוני עכשיו. לא, למה? אם אתה מוצא מישהו שאתה סומך עליו, בוטח בו. אתה יודע, זה תהליך, זה מורכב, אבל זה אפשרי. המדע היום, המדע עושה דברים מטומטמים. בת גיסתי, היה סטאק. טוב, היה כיף, ביי. ביי. או, באמת.